כתוב בפרשת בשלח, בפרק י"ד פסוק ד' ז', ככה כתוב. ואתה הרם את מתך ונטה את ידך על הים ובקעהו, ויבואו בני ישראל בתוך הים ביבשה. יש מדרש על הפסוק הזה, והמדרש אומר ככה בילקוט שמעוני פרשת בשלח, ככה הוא אומר. כשאמר הקדוש ברוך הוא למשה, ואתה הרם את מתך, באותה שעה אמרו ישראל, השם ימלוך לעולם ועד. עכשיו שואלים המפרשים, למה דווקא מתי שמשה מרים את המטה, אז באו ישראל ואמרו השם ימלוך לעולם ועד? לא חסר זמנים אחרים, כל מכות מצרים, לא חסר דווקא מתי שמשה מרים את המטה. אלא אמרי נועם, הוא מביא את הארי הקדוש, והארי הקדוש אומר שלבורא עולם יש 3 לבושים, לבושים מלשון כיסויים, בהם השם יתברך מסתתר בזמן הסתר פנים בעולם. מתי שיש אסונות ודברים רעים לא עלינו, הקדוש ברוך הוא מסתתר ב3 הלבושים האלה. הלבוש הראשון נקרא תדהד. איך כותבים תדהד? ת' ד' ה' ד', תדהד. מה הקטע? סתם ממציאים משפטים, מילים? אלא הכוונה היא ככה, אם ניקח את השם י' כ' ו' כ', יש לנו י', יש לנו ה', יש לנו ו', יש לנו ה', שם השם. אם עכשיו כל אות, נלך לאות הקודמת לה בסדר א' ב', נקבל את המילה תדהד. איך? י' האות הקודמת לה זה ת', ה' האות הקודמת לה זה ד', ו' האות הקודמת לה זה ה', וה' האות הקודמת לה זה ד'. יוצא שי' כ' ו' ה', י' כ' ו' כ', בסדר א' ב' הקודם שלה, נלך אחורה, זה יוצא תדהד, ת' ד' ה' ד'. ככה קוראים ללבוש הראשון של בורא עולם. הלבוש השני נקרא קוזו, כ' ו' ז' ו'. מה הכוונה פה? אם ניקח את שם השם עוד פעם, י' כ' ו' כ', ובמקום ללכת אחורה בסדר א' ב' נלך קדימה, אז כ', אז י' יוצא כ', ה' יוצא ו', ו' יוצא זן, וה' יוצא ו', יוצא קוזו. ככה קוראים ללבוש השני, קוזו. והלבוש השלישי הוא נקרא מצפץ. איך כותבים מצפץ? מם צדיק פי צדיק סופית. מה הכוונה מצפץ? עכשיו את זה נסביר על פי הדברים האלה. אם יש לנו ידוע אטבש, האות א', סוף האותיות זה ת', האות ב', מהצד השני של האותיות זה שין, האות ג' זה רש. כן, הולכים תמיד מהקצה לקצה. אז אם ניקח י' כ' ו' כ', ניקח כל אות, אם נגיד י' זה האות העשירית מא', ניקח את האות העשירית מת' ומטה, יוצא מצפץ בקיצור. מם צדיק פי צדיק. אז שלושת המילים האלה, 3 הלבושים האלה, תדהד, קוזו ומצפץ, הם הלבוש של הקדוש ברוך הוא מתי שהוא מסתתר מן העולם, שיש אסונות, הקדוש ברוך הוא מסתתר באותם לבושים. הבני שכר אומר, אני אגיד זה במאמר מוסגר, הבני שכר אומר שמתי שיש ימי בין המצרים, ויש הסתר פנים גדול מאוד בעולם, אז צריך לכוון בשמות האלו, תדהד, קוזו ומצפץ, ישר אחרי שאומרים את 3 הברכות בתפילת 18, לכוון את השמות האלה, כי יש הסתר פנים מאוד גדול בעולם. אומר הבני שכר, שבעת הגאולה, יתגלה הקדוש ברוך הוא בלי כל הלבושים האלה. כמו שאומר הנביא ישעיה בפרק ל' פסוק כ', ולא ייכנף עוד מורך, והיו עיניך רואות את מורך. רש"י מפרש שם, לא יתכסה ממך הקדוש ברוך הוא בכנף בגדיו, ולא יסתיר ממך פניו. כן? והכוונה של הנביא כביכול, שבורא עולם לא יסתתר ב3 הלבושים האלה. לא יסתתר בלבוש תדהד או קוזו או מצפץ. אלא והיו עיניך רואות את מורך. שיהיה גילוי שם השם יתברך בלי שום התלבשות. עכשיו בואו נבוא לפרש את הפסוק שאמרנו בהתחלה. ויאמר השם אל משה, ואתה הרם את מתך ונטה את ידך על הים ובקעהו. כי הנה ידוע שבגלות מצרים היה ים מאוד הסתר פנים גדול מאוד, ובורא עולם לא התגלה שם, אלא היה מוסתר בכל 3 הלבושים, כמו שהזכרנו, קוזו, מצפץ ותדהד. 3 הלבושים האלה בורא עולם היה מסתתר בהם. אבל בעת קריאת ים סוף, שזה היה נס גלוי לכל,
אז נתגלה שם השם ברוך הוא, ללא שלושת מלבושיו, כמו שכתב רש"י, בשמות פרק ט"ו פסוק ב', ככה לשונו של רש"י. הקדוש ברוך הוא בכבודו נגלה עליהם, והיו מראים אותו באצבע, וראתה שפעה על הים, מה שלא ראו נביאים. גם אנחנו רואים את הרמז של שלושת הלבושים בפסוק שהבאנו. ויאמר השם אל משה, ואתה הרם את מטך. מטך, איך זה מחובר? מם תת כף. מם זה ללבוש של מצפץ, תת זה ללבוש של תדהד, וכף זה ללבוש של כוזו. יוצא ראשי תיבות מטך. כן? כדי שעל ידי כך תתגלה הנהגת השם יתברך בגילוי, ובלי שום הסתר פנים. עכשיו, אנחנו מובן למה מתי שדווקא כשהרים משה את המטה, אז אמרו ישראל השם ימלוך עולם ועד. למה? כי מתי שמשה רבנו הרים את שלושת המלבושים של הסתר פנים, שזה מצפץ תדהד וכוזו, שזה ראשי תיבות מטך, הם זכו מאוד מאוד לגילוי פנים גדול מאוד, ואז התפללו להשם יתברך השם ימלוך עולם ועד. אנחנו רוצים ככה להישאר, אנחנו תמיד רוצים לראות אותך. כמו שיהיה לעתיד לבוא בעזרת השם, כמו שנאמר במחילתא דרבי שמעון בר יוחאי י"ט, בזה הלשון, לעתיד לבוא. עתידין ישראל לראות את פני השכינה עין בעין, שנאמר בישעיהו פרק נ"ב פסוק ח', כי עין בעין יראו בשוב השם ציון. במהרה בימינו אמן כן יהי רצון.